המקבילית. אני המקבילית, מרובע בעל שתי זוגות של צלעות נגדיות מקבילות. תכונות הבסיסיות של המקבילית. תכונה מספר 1. כל זוג של צלעות נגדיות מקבילות ושוות. במקבילית שלפנינו, המקבילית B, C, D, A. הצלע AB מקביל ושווה לצלע DC. הצלע BC מקביל ושווה לצלע AD. תכונה מספר 2. כל זוג של זוויות נגדיות שוות. במקבילית שלפנינו, זווית מספר 1 שווה לזווית מספר 3. זווית מספר 2 שווה לזווית מספר 4. במקבילית ABCD, הזווית ABC שווה לזווית ADC. הזווית BCD שווה לזווית BAD. תכונה מספר 3. אלכסונים במקבילית חוצים זה את זה. במקבילית שלפנינו ABCD, האלכסונים AC ו-BD חוצים זה את זה. זאת אומרת, הקטע BM שווה לקטע MD. הקטע AM שווה לקטע MC. נסכם עכשיו את התכונות הבסיסיות של המקבילית. צלעות נגדיות שוות ומקבילות. זוויות נגדיות שוות. אלכסונים חוצים זה את זה. נעבור עכשיו להגדרת הגובה במקבילית. גובה במקבילית הוא האנך העובר מן הזווית אל הצלע שממול או אל המשכו. ניתן שתי דוגמאות. במקבילית ABDC, האנך העובר מן הזווית A אל הצלע CD הוא הגובה לצלע CD. ואילו האנך העובר מן הזווית A אל הצלע DB הוא הגובה לצלע DB. דוגמה אחרת. במקבילית ABDC, האנך העובר מן הזווית B אל המשך הצלע CD הוא הגובה לצלע CD. למה אנחנו צריכים את הגובה? הגובה הוא ממד נחוץ כדי לחשב את שטח המקבילית. כדי לחשב שטח מקבילית, אנחנו חייבים לדעת שני ממדים. צלע במקבילית וגובה לצלע הזו. שטח מקבילית שווה
לצלע הבסיס כפול הגובה לצלע. תודה.